צריך לספור. כן, אבל זה כן מבטא מסוכה גדולה שקיימת. וזה גם מבטא את הנתינים הספרדית, שבפעם השנייה מגיעה הקלה הלכתית דרמטית, היסטורית, מהצד הספרדי, בדומה לפסק הזום שהגיע מרבנים... שמותר להשתמש בזום בליל הסדר, בתנאים מסוימים, למי שזה מאוד גורם לו למצוקה קשה. וזה גם שם מגיע מאזורים ספרדים. צריך לזכור שהנטייה לחשוב ולדמיין שמי ששולח את האישה למקווה זה הגבר, ומי שרוצה שהיא תטבול ושולח אותה להסתכן זה הגבר, זה לא נכון. גם אנחנו אנשים זקוקות לחיבוק, גם אנחנו רוצות את המגע הזה, ואנחנו לא יכולות ביותנו יראות שמיים ונמצאות. אני וכמה קשה שזה הוא עמוק היום ללכת למקווה? דילמה נוראית. נורא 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 קשה. נורא נורא קשה, בין צורך קיומי של חיבוק ומגע, המגע הכי פשוט, לבין הצורך להגן על הבריאות שלנו. יש נשים שעושות דין לעצמם ופשוט מבטרות על חלק מהדינים, על גבול מסוים, כל אחת והגבול שלה. יש נשים שפשוט לא הולכות לטבול במקווה, הן הולכות להסתדר שלושה חודשים בלי זה. יש נשים שטובלות ומסתכנות, מבטרות שהמקווה מחוטה. חוץ נסיים אחרי כל עניין הזה, לא זל טוב, היום חלק זה בר מצווה. שטובלות גם, וריחוק, תוך כשאת הכל הכללים. וריחוק, מי היה מאמין שאני תחבוק בר כשהספר תורה מגיע חבוק בכפפות עם מסכות, זה התפילה הייתה בתוך הבית, אנחנו התפללנו בתוך הבית.